לכאן דרך החורים. הנה. בייבי. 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 אני רוצה. תינוקת. שושה.
נאור, ואתה? אלעזר. נאור ואלעזר. כל הכבוד לנאור שהוא מסכים, זה אחלה, זה לא מפריע, וזה גם... ואהבת לרעך? כמוך. נעמי יותר, בוא נאמר, בסדר, ניסים.
כן, באמת, הוא משוגע כמו לא יודע את הסוס. מה הוא עומד על שוס וגם בלי נעליים ובלי גרביים? כן, הוא באמת עשה את זה? כן, הוא עשה את זה. יחף? כן. יאל קוקשינה. נו, תפסיק לבואת ביחד. הוא הולך לבואה. תסתכלי עליי, תמתן לי. זה עדיין גדול. את זוכרת? את זוכרת?